אני עוד זוכרת איך צועקים בכיתות. יש לי את הכבוד לפתוח את המושב הזה, ואת הכבוד הגדול לארח את פרופסור מירי פאוסט, רקטור האוניברסיטה, שתאמר כמה מילים לכבודו של פרופסור אפרים מאיר. צהריים טובים, משפחת מאיר, פרופסור מאיר, קולגות, חברים, סטודנטים. אני שמחה להיות כאן. אני מראש מתנצלת שבגלל הצורך לדבר בכנס אחר, אלה חייו של רקטור. הוא רק מברך ובורח, לא יכול אף פעם לשמוע, לשבת, ליהנות. אבל זה ייגמר פעם, אתם יודעים, זה רוטציה. אז פעם אני גם אוכל לשמוע, אז אני מתנצלת מראש. האמת שאירוע פרישה זה אירוע שתמיד יש בו רגשות מעורבים. יש בו צד של שמחה ויש בו צד של עצב. ובסוף הכל שאלה של מינון. ואני חושבת שדווקא קריירה אקדמית, ועוד קריירה אקדמית מפוארת, של מי שהגיע לאן שצריך להגיע, היא קריירה שהצד השמחה בה, כשמגיעים לאירוע פרישה, הוא גדול, הרבה יותר מצד העצב. ואני אגיד אולי על זה כמה מילים. קריירה אקדמית יש בה באמת את הדבר המיוחד, ואני כמובן מכוונת בדבריי לאפרים עם קריירה אקדמית הבאמת מפוארת שלו. כל אחד שמסתכל על קורות חייו יודע מה הוא עשה. יש בה באמת דבר שהוא די נדיר במקצועות אחרים. זה לעסוק בדבר שהוא תחביב, שהוא תשוקה, שהוא ממלא את החיים, שהוא נשמת אפו של האדם, ש24 שעות ביממה זה מה שמעסיק אותו ומשמח אותו. זה מלא רגעים של התעלות ושל עושר, של גילוי חדש, רגעים של להעביר את הידע ואת המחשבות לאנשים אחרים, להתחלק עם עמיתים, עם תלמידים, ולהגיע ולהסתכל ולהגיד, אני בחיים שלי, הייתה לי הזכות לבלות את חיי, ואנחנו סך הכל מקצוע, קריירה מקצועית זה דבר שאנחנו מבלים בו בדרך כלל הרבה מחיינו, בדבר שהוא באמת כל כך ממלא, מעשיר, מצמיח. זאת זכות נדירה. זאת גם זכות לדעת שהוספת ידע חדש לעולם. ידע שהוא הולך ומתפשט ומתפשט ואין לו סוף ואין שליטה עליו. לכולנו יש את החוויה שאנחנו פוגשים סטודנט שלמד אצלנו לפני 20-30 שנה, והוא אומר לנו, המשפט הזה שאתה אמרת לי, אני בטוחה אתה צוחק כי אתה מכיר את זה, אני לא אשכח את זה ואני משתמש בזה ואני מספר את זה לאחרים. והמאמרים שלך שאנשים קראו, והדברים ששמעו אותך בכנסים, ותלמידי המחקר שלך, והסטודנטים, זה להרגיש, להסתכל אחורה ולהרגיש, עשיתי את זה. זה לא, יש לנו הרבה שלבים בחיים שאנחנו לא בטוחים שנעשה את זה. ובקריירה אקדמית יש הרבה רגעים כאלה, של החשש ממה שיהיה ואיך יהיה. דווקא בגלל באמת העוצמה, הפגישה עם הלא ידוע, הדרישה ליוזמה, ליצירתיות, למקוריות, זה לא דברים מובנים מאליו להגיע. כל אחד מאיתנו חווה הרבה רגעי חרדה במהלך הקריירה הזאת. וזאת קריירה שתימשך כמובן, אבל אם ירצה השם, אבל להסתכל ולהגיד, הגעתי לנקודה שאני יכול להסתכל ולהגיד, עשיתי את זה, אני חושבת שיש בזה שמחה עצומה. וזה בטח דבר שאני בטוחה שאתה מרגיש עכשיו בטקס הזה, עם כל הרגשות המעורבים. אתה בחרת דווקא לתרום, קראתי קצת את הקורות חיים שלה, אני לא בתחום, אני פסיכולוגית קוגניטיבית, אז אני לא יכולה להבין לעומק את מה שאפרים עושה, אבל אני ראיתי מנושא הכנס וגם מדברים שכתבת, שאתה בחרת להקדיש את התרומה שלך לנושא של דיאלוג. אני חייבת להגיד שגם מהצד הניהולי וגם מהצד המדעי שלי, אני כל כך מתחברת לבחירה שלך. קודם כל, אני וחברים בפסיכולוגיה היינו תמיד משתעשעים בשאלה, מה קובע באיזה נושא אדם יבחר כמוקד המחקר שלו? תאמינו לי, זה נורא מעניין. היינו מסתכלים ומנתחים את למה זה בחר בזה, והרבה פעמים זה די שקוף. אני חושבת שבמקרה של אפרים זה די שקוף. לטובה. אבל זה לא רק בחיים שלך, באישיות שלך. אמרתי עכשיו לאשתך, שאני אף פעם לא זוכרת שפגשתי אותך כשלא חייכת. אבל לא סתם חיוך. אלא, נכון? האמת, הנה, אמת ניכרת. ולא סתם חיוך כזה, אתם יודעים, יש כל מיני חיוכים. אלא חיוך כזה מהלב, מהנשמה, עם עיניים מאורות.
כזה שמזמין אותך לדיאלוג. ולכן זה כל כך ברור שזה הנושאים שאתה בחרת לתרום בהם. אני אומרת שגם כמנהלת, אני די הרבה שנים מנהלת, וגם כמדענית, עוד יותר שנים מדענית, לשמחתי, הנושא של דיאלוג, וגם המונח שאני הבנתי שאתה תרמת, שזה טרנס דיפרנס, זה בעצם הכוח של השוני לחבר ולהגיע לתובנות חדשות. קשה לתאר כמה, כשקצת ככה קראתי עליך לקראת המפגש היום, כמה זה מתחבר אליי. הדבר השולי אולי יותר, אם כי הוא גם חשוב, זה כמנהלת. אני זוכרת שקיבלתי פעם ראשונה תפקיד ניהולי רציני, ראש המחלקה לפסיכולוגיה, הייתי המומה מהקושי להביא אנשים לדיאלוג. ומהעובדה שאנשים באופן אותנטי חיים בעולמות אחרים. לפעמים אתה חושב, הבן אדם מרמה, הוא מספר לך איזה נרטיב או סיפור כדי להוציא את עצמו טוב, כולנו הרי מרוכזים סביב לשמור על האגו שלנו, אבל בסוף את מגלה לאט לאט שזה לא, זאת המציאות האותנטית. והגעתי לפעמים למחשבה ששאלתי, איך אנשים מתקשרים בכלל? הם חיים במציאות אותנטית, פנימית כל כך שונה, שהשאלה של דיאלוג היא כל כך מרתקת, ועד היום היא בעיניי אחד האתגרים הכי גדולים שלי כמנהלת, היום בסקאלה גדולה יותר, כמנהלת האקדמית של האוניברסיטה, איך להביא אנשים לדיאלוג. זה כל כך קשה, אבל מהצד המדעי זה אפילו עוד יותר מתחבר אליי. ואני אגיד לך מדבר שאני עוסקת בו. אני עוסקת בשפה יצירתית, אני חוקרת מוח ושפה, ואחד הממצאים הכי מרכזיים שלי, ויש לו השלכות אין סוף, זה שכדי להגיע לתובנות בשפה, כדי להיות מסוגלים למשל להבין צירוף קונספטואלי חדש, מתוך שירה, זה נושאים שאני מאוד עוסקת בהם. אפילו דבר פשוט כמו פעם ראשונה שרואים את הביטוי בכי נעול, או שמיכת רחמים. איך המוח מתמודד עם זה? אני מדברת ברמת המוח, אני משתמשת בכלים מוחיים, הדמיה מוחית תפקודית, אלקטרופיזיולוגיה של המוח, גריעה מוחית וכדומה. היום אני בכיוון יותר של מדעי המוח, ומצאתי משהו שחוזר על עצמו כל הזמן, והוא קאונטר אינטואיטיבי. זה כדי שלהגיע לתובנה, להבין דבר חדש, להיחלץ מחשיבה שגרתית, האזור המומחה במוח חייב להיעזר ברשת אזורים לא מומחית, שונה לגמרי, מנוגדת, אפילו מנוגדת מבחינה פיזית. זה נקרא הומולוגי. מול אזור השפה המומחה במוח ששולט ללא עוררין כשעוסקים בשפה שגרתית, קונבנציונלית, במציאות הרגילה של האדם, ברגע שהוא צריך להתמודד עם מציאות חדשה, להגיע לתובנות חדשות, מתגייס אזור שעומד בדיוק ממול, הכי רחוק ממנו בעצם, אזור במוח הימני כשעוסקים בשפה, שהוא האזור הלא מומחה, שזה קאונטר אינטואיטיבי, כדי להתעסק ביצירה בשפה, הרי זה הדבר הכי עילאי, היינו מצפים שבוודאי שפה יתגייסו בעיקר אזורים מומחיים. לא, הם חייבים לגייס לעזרתם, להיכנס לדיאלוג, לתקשורת רשתית, ואנחנו יכולים לראות היום דיאלוג, למשל באמצעים של הדמיה מוחית תפקודית, כן, איזה אזורים הולכים ביחד כרשתות. הם חייבים לגייס לדיאלוג אזורים מנוגדים לגמרי כדי להגיע לאינסייט. איזשהו אזור שהוא משוחרר מהחוקיות, מהקונבנציונליות, מהנטייה לעשות איניביציה, אפילו ברמה העצבית, של כל דבר שאני לא מכיר והוא חדש לי, והאפשרות להסתכל ולשלב מערכת שרואה דברים בצורה אחרת ורעננה. חשבתי לעצמי כמה זה יפה הרעיון הזה שלך, אתה מדבר אולי על קבוצות של אנשים, על האדם בתוך עצמו, ואני מדברת על המוח, כאילו עלינו ברמה הכי אינטימית, פיזיולוגית, בלתי נשלטת. אנחנו כדי לפרוץ לתובנות חדשות, צריכים להגיע לדיאלוג בין שונים. אנחנו לא כך נוטים לעשות את זה בחיים, כי זה יותר קל וזול מבחינה קוגניטיבית ונעים תמיד להיות מוקפים בדומה. זה דורש לצאת מעצמך, אבל היציאה הזאת מעצמך היא משתלמת. היא בעצם מה שמביא לפריצות דרך יצירתיות ולתובנות חדשות. אז אשריך, שבזה אתה עוסק ובזה תעסוק. דיברתי על הכיף שבפרישה מקריירה אקדמית לעבר, אבל יש גם כיף לעתיד כמובן, כי בדיוק בגלל שהעבודה הזאת לא מוגבלת בכלום, והיא רק מתנהלת בראש, אולי עם עט ונייר, אולי עם מחשב, אני לא יודעת במה אתה משתמש, אבל בסופו של דבר היא לא מוגבלת בכלום. נכון שיש כללים מוזרים בעולם שאדם צריך בשלב מסוים לפרוש, פרישה שהיא לא תפקודית, אלא היא גילנית, אבל זו המציאות שבה אנחנו חיים. אבל המזל הוא שדווקא בקריירה האקדמית, היות ומה שפועל זה רק המוח, והמוח יישאר איתך אם ירצה השם עוד שנים רבות וילך וישתבח, אז אתה בעצם באמצע הדרך, וזאת האמת, אתה יודע את זה. אז כמו שאמרתי, אנחנו בסך הכל באירוע שמח. אני מאחלת לך הרבה הצלחה, הרבה בריאות, הרבה שלוות נפש שמתוכה תוכל לפעול. אתם יודעים, זה קלישאות, אבל לפעמים הקלישאות הן הכי נכונות, אז כדאי להגיד אותן. ושנמשיך להיפגש פה עוד הרבה,
ושוב מתנצלת שאני בורחת, אבל זה ההתחייבויות. אז תודה רבה לך על הכל, והרבה הרבה הצלחה גם בעתיד. להתראות. תודה רבה. תודה רבה לרקטור על הדברים הנפלאים שהיא אמרה. אם מותר לי להגיד כמה מילים גם כן, לידידי הוותיק, אפרים. כשאני חושבת עליו, אני חושבת... זה פועל? אני חושבת על אימיטת יודעי במובן מסוים של הבוחר בעמו ישראל באהבה. כשאפרים בחר בעמו ישראל באהבה. ואם אני אשחק על דעת המקום והאסכולה שכאן, אני אקח את המילה בוחר, ואחרי שהוא בחר, הוא חיבר והתחבר לעמו ישראל באהבה, ואחר כך הוא לקח את אותו שורש והרחיב את הדברים באהבה, כשהמילה אהבה היא הלייט מוטיב, נדמה לי, של חייו, אהבת המשפחה שאנחנו עדים לה, אהבת התלמידים, אהבת האדם, בכלל אהבה לכל מי שאפשר לאהוב אותו. אז נחזיר לו אולי מידה כנגד מידה, אנחנו אוהבים אותך אפרים, ואת כל אשר לך, ותודה רבה לכם. המושב הזה קצת השתנה, במובן מסוים לצערי, כי חשבתי שתהיינה איתי עוד שתי נשים חוץ מהרקטור, אבל התברר שפרופסור ג'רדה אילטה לא יכלה לבוא מסיבות בריאותיות, ואנחנו מאחלים לה מכאן רפואה שלמה, ודוקטור ברברה מאייר תהיה במושב הבא. אז אנחנו שמחים לקדם למושב הזה את פרופסור דוד בנון, מראש המחלקה למדעי היהדות באוניברסיטת שטרסבורג, שיש לנו הכבוד שהוא בא אלינו לכבוד הכנס הזה. מירושלים. ואנחנו נהנה מההרצאה שלו על לימודי היהדות בין מדע להרמנוטיקה. תודה רבה. צהריים טובים. חז"ל לימדונו שחייבים לפתוח בכבוד אכסניה, אולם ברשותכם אכניס תיקון קטן במאמר זה. רצוני לפתוח בכבוד האיש שתרם רבות לאכסניה זו, והוא ידידנו פרופסור אפרים מאיר. ברכות לבביות לך ולבני ביתך, ואיחולי שתזכה לאריכות ימים ושנים על מנת להשלים עבודות מחקר מבלי לשאת בעול הטרדות האדמיניסטרטיביות וכל מה שמתלווה עליהן. בטוחני שרעייתך שושי, שעמדה לצדך בדרך הארוכה מלווה ועד מבשרת, תדע ליצור אווירה שלווה ונינוחה המתאימה ליצירת מאמרים וספרים, ואין ספק שיהיו אלה ראויים כקודמיהם לשבח. ברשותם של המארגנים אני מרצה דבריי בצרפתית ואתם תבינו למה. ובכל זאת אני מבקש להקדים כמה מילים בעברית שיסייעו בידי השומעים לעקוב אחר תמצית דבריי. כמי שחונך, גדל וחקר באקדמיה הצרפתית ובתחומי המחקר והעשייה האירופאים, המפגש שלי עם האקדמיה הישראלית הוא מפגש פורה, מאתגר, אך גם מצער וביקורתי. הרשו לי לתת מעט מן המבט המחקרי הביקורתי הזה, ויהיו אלה בבחינת טובה תוכחה מגולה מאהבה מסותרת.
הגישה אל האקדמיה הישראלית לחקר מחשבת ישראל נשענת לעניות דעתי על ההנחיות של מייסדי חוכמת ישראל של הוויזנשאפט דה סטודנטומס, כאילו היו הנאומים הפרוגרמטיים של עמנואל וולף ושל לאופולד צונץ עדיין מחלחלים בראשי הדורות שבאו אחריהם עד ימינו אנו, באשר הם מכתיבים או ליתר דיוק כופים עליהם שיטה פילולוגית היסטורית המתיימרת להיות מדעית, ובזה הם פוסלים או מזלזלים בשיטות אחרות המוגדרות בעיניהן כסובייקטיביות. זהו תיאור מצער, שכן חלו התפתחויות מחשבתיות שחלקן אף מהפכניות. התפתחויות אלה הצעידו את המחקר קדימה, ואפשר אפילו לעקוב אחר השפעתן בתחומים קרובים אל מחשבת ישראל, כגון פילוסופיה כללית, מדעי המדינה, פרשנות המקרא, חקר המדרש ועוד. למרבה הצער והתמיהה, בשורה זו לא הגיעה אל חופי האקדמיה הישראלית, שדומה שנותרה מבוצרת בגישה מיושנת של המאה ה-19 שאבד עליה כלח. דוגמה, פרופסורית אחת שבערב מחווה לארז ביטון, חתן פרס ישראל לשירה, הציגה אותו בשרשרת הסופרים והמשוררים שקמו לישראל מתחילת שיבת ציון, כדי להמיס את ייחודיותו בתוך בליל אינסופי של שמות. הצגה כזו כוחה היה יפה במאה ה-19. בימינו אין מי שיציג סופר או משורר במסגרת הספרות העברית או העולמית בהשתלשלותה ההיסטורית. בוחנים את יצירותיהם בכלים סוציו-תרבותיים או לגבי משוררים בכלים פואטיים. הרבה סיבות לדבר, אתמקד בשניים מהם שקשורות בשיח המחקרי שממנו אני מבקש להשמיע באוזני עמיתיי באקדמיה הישראלית. התפשטה דעה שגויה, כאילו רק האנגלית היא השפה המדעית, ואילו השפות האחרות הן בבחינת בנות לוויה בלבד. ואתם שמעתם מפי אנבל הרצוג שגם הצרפתית יכולה לשמש שפת מחקר כמו השפות האחרות. לרבים מן החוקרים באקדמיה הישראלית הצרפתית אינה עוד שפה מדעית, שפה שתואמת את המחקר של ימינו. האקדמיה הישראלית מתעלמת מהיצירה הצרפתית, אלא אם כן זו קיבלה גושפנקה בארצות הברית. הישראלים מצאו ומוצאים עניין בפוקו, דרידה, לקאן וליוטר, על שום שהאמריקאים למדו ומלמדים הוגים אלו, ה-French Theory. עובדה זו מעידה עד כמה גדולה התלות של המחקר והאקדמיה הישראלית בחברתה האמריקאית, ולא תמיד מבחינת כמתוקנים שבהם תעשו. תלות זו או מימטיזם זה מונעים מההוגים הישראלים, שחלק זעיר מהם קורא צרפתית, להתוודע ליצירותיהם של הוגים יהודים קונטיננטליים בתחום הפילוסופיה, מדעי המדינה, הפרשנות או חקר המדרש והתלמוד. יתרה מזו, באותם מקרים בהם הם מודעים ליצירות אלה, הם פוסלים אותם במחי יד. ואני לא מדבר על לוינס, כן? למותר להזכיר שאחרי מלחמת העולם השנייה נצטיירה מפה חדשה. זאת בזכות אוסף של נסיבות מטיבות, שאחת מהן היא פועלם של דור מייסדי מה שקוראים אסכולת פריז, אשר נטשו את שדה המחקר העקר של הלמדנות לטובת החיפוש
אחר המשמעות. והשנייה היא המעבר מן הקיום אל השפה בהשפעתם הברוכה של דה סוסור, ולא פחות של בלשן אחר שקוראים לו אמיל בנבניסט, על דור שלם של חוקרים ואנשי אקדמיה. וכך התוודעו והתעניינו הפילוסופים הצרפתים ביצירות הגדולות של ההגות היהודית לדורותיה, ובמיוחד בגישה החז"לית אל המקרא, דרך הקורפוסים התלמודיים והמדרשיים. לפיכך התפתח בשנות ה-70 וה-80 של המאה הקודמת דו-שיח במישרין או בעקיפין בין הפילוסופים הללו לבין הצעירים היהודים שהחלו לצעוד באקדמיה הצרפתית. ודו-שיח שהפרה לפי עדויותיהם הם את מכלול החיים האינטלקטואליים בארצות הדוברות צרפתית. ראו לדוגמה דרידה, ליוטר, לקאן, בלנשו, ריקר ועוד. קשה להפריז בגודל התרומה המשמעותית והקריטית גם יחד של הדור השלישי והרביעי לפילוסופיה הפוסט-מודרנית או הפוסט-סטרוקטורליסטית. אסתפק בדוגמה אחת. שמואל טריגנו וחברו רפאל דרי ז"ל העלו על נס כל אחד בנפרד את המושג התנ"כי ברית, וביקשו לתחום אותו בשדה הפילוסופיה המדינית, באשר אין הוא כפייתי, דוגמת האמנה החברתית-מדינית של הובס, ובאשר הותר אחר ההסכם, אחר הקונסנט, הקונסנטמנט. טריגנו מגדיר מושג זה כנס עברי, לעומת האמנה החברתית הנקראת בפי הוגי מדעי המדינה הנס היווני. טריגנו מרחיב משמעות הברית באשר היא יוצרת חלל ריק, מתחם מעבר של רבים וגם מרחב תקשורתי בין רבים. והוא מפתח מושג זה הריק, שעליו דובר בפי אדוארד רוברך, באשר הוא מפריד ושומר בזה על ריבונותם של כורתי הברית מצד אחד, ומצד שני הריק הוא המאפשר את הקשר עם השותף בברית, מבלי לטשטש את ההפרדה ומבלי לבטל את נשגבותו. עובדות כאלה אינן זרות להוגים הצרפתים באשר הם, אין הם חוששים להתמודד איתם בכדי לדחותם, לספחם או אפילו לסלפם. אולם דומה כי בארץ מתעקשים החוקרים להתעלם מן השיח המעמיק והמרתק הזה, ומעדיפים להיצמד לנעשה אך ורק בצפון אמריקה. המפתיע בתהליך זה שאותם הוגים אמריקאים דווקא כן מרשים לעצמם להיות ניזונים מהחשיבה ומן המושגים שעוצבו על ידי הפילוסופים הצרפתים. תעיד הרשימה הביבליוגרפית המצורפת לספרו של דניאל בוירין, מדרש תנאים, המשתרעת על 23 עמודים. מחד גיסא הוא מפנה את הקורא לבלז פסקל, לאלן בדיו, לז'אן ז'וזף גו, ללקאן, ללוינס, ציטטה אחת ויחידה על הרטוריקה השאובה מתוך כוליות ואינסוף, מבלי להזכיר שלוינס כתב מסות ומאמרים על התלמוד והמדרש, לקריסטבה, ללואי מרין, למיכאל ריפטר. דרידה אינו מופיע משום מה בביבליוגרפיה, אף על פי שנוכחותו שורה בחלק גדול מן הספר. מאידך אין הוא מזכיר ולו בהערת שוליים אחת ההוגים היהודים אשר עסקו בתלמוד ובמדרש. לפי קנה מידה של בוירין אין הם קיימים. אני חושב שהמשמעות של ההתעלמות הזו גדולה מדי ומונעת ומעכבת את ההתחדשות של האקדמיה הישראלית. דומני כי אם תשכיל,
כי אם תשכיל האקדמיה הישראלית להיפתח לרעיונות החדשניים שמביאים באמתחותיהם האינטלקטואלים הצרפתים אשר עלו מצרפת בשנים האחרונות, תהיה בכך בשורה בעלת משקל למחקר הישראלי במדעי היהדות. אני מרשה לעצמי לומר, אל תראו, הגישות השונות רק יעשירו את החוקרים ואת שוחרי התרבות בארץ. ואם מותר לי להוסיף עוד הערה, אומר, החוקרים עומדים את השינוי העובר על הקהילה היהודית בצרפת כתהליכים מרחיקי לכת. בשני העשורים הקרובים צרפת עתידה להיפרד מן הקהילה הגדולה היהודית שלה. לפי מחקר שיצא לאור בחודשים האחרונים, שליש יעזוב, שליש יטמע בגויים ושליש יישאר. על פי אומדן זה, מרבית העולים לארץ יגיעו מקרב היהודים הספרדים. אם האקדמיה הישראלית רוצה לפרוח, עליה להיפתח לעושר התרבותי של האינטלקטואלים הצרפתים שיש לאל ידם, לתרום בהפריית מוסדות ההוראה הגבוהים בארץ לטובת הכלל ולעורר שיח חדש ומבורך. עכשיו אני אעבור לצרפתית, ואתם עכשיו הבנתם למה אני רוצה לשאת את דבריי בצרפתית. אבל אתם תבינו, המסלול שלי הוא מסלול פשוט. אני אתחיל במאמרו של מקס ובר, שהוא המאמר על ויזנשאפט als Beruf, כלומר המאמר המדע כייעוד, כן? משם אני אעבור להרמנוטיקה, במיוחד דרך שליירמאכר ודילטה, ומשם אני אגיע עד לריקור וללוינס. כן. ואם תרשו לי, אני לא אתמקד בחלק הראשון של ההרצאה של מקס ובר, כי שם הוא מדבר על העבודה של החוקר, כן? אבל הוא מדבר מבחינה חיצונית, כן? אני אתמקד על הביקורת שמקס ובר מבקר וההפרדה שהוא עושה בין חוקר ונביא. Okay. Dans ce discours où Max Weber jette un regard lucide sur son époque, il est surtout question de l'éthique des sciences. Il se demande avant tout comment le désir de trouver un sens à la vie peut encore se réaliser entre les murs d'acier de la civilisation moderne, rationalisée à outrance. Sa réponse est que la science, dont les applications techniques ont transformé de fond en comble notre vie quotidienne et qui a fait preuve pendant la guerre de son énorme potentiel de destruction, donc que la science est devenue un destin, mais qu'elle nous laisse désormais affronter seule la question du sens. Quel est le sens de la science comme métier, puisqu'on a vu sombrer toutes les anciennes illusions? Mène-t-elle à l'être vrai, à la nature vraie, à l'art vrai, au vrai Dieu, au vrai bonheur? Et Weber cite, c'est Tolstoï qui a donné la réponse la plus simple à cette question. Elle n'a pas de sens, la science n'a pas de sens puisqu'elle n'apporte pas de réponse à la seule question qui est importante pour nous. Que devons-nous faire? Comment devons-nous vivre?
qu'elles ne répondent pas à ces questions, c'est là un fait incontestable. La question qui se pose est de savoir en quel sens elles ne donnent pas de réponse et de savoir si elles ne pourraient pas être, malgré tout, de quelque utilité à celui qui se pose bien la question. Fin de citation de Max Weber. La science peut juger de l'adéquation des moyens choisis à des fins données qui se fondent, quant à elles, sur des décisions de valeur. Elle peut analyser leurs contradictions internes et leur incompatibilité avec d'autres décisions de valeur. Elle ne peut donc pas contribuer à la réflexion sur soi-même, sans pour autant nous dispenser de décider de quelle manière nous voulons vivre. Cette liberté dans la décision de valeur pourrait être perçue comme un affranchissement de toute tutelle. Dans ce cas, le fait que les sciences ne soient pas en mesure de décider du sens et des valeurs ne serait plus un problème mais une chance. Mais il n'en va pas ainsi, car notre civilisation, dit Max Weber, s'est engagée si profondément et si complètement dans la rationalité qu'elle a sapé la confiance que l'individu en son propre pouvoir de décision ou de jugement. Même dans le cas d'une décision de valeur, on exige des garanties, des certitudes objectives auxquelles le monde technique nous a accoutumés. Ceux qui prennent le tramway n'ont pas besoin de savoir comment il fonctionne. Ils peuvent être sûrs que tout a été bien programmé. Mais lorsqu'on vit dans un milieu programmable à une infinité d'égards, lorsqu'on s'habitue non pas à tout comprendre soi-même, mais à savoir que d'autres comprennent, sinon comment aurait-il pu parvenir à réaliser de telles prouesses techniques, on exigera d'avoir les mêmes certitudes, les mêmes garanties dans un domaine où elles sont impossibles à assurer, c'est-à-dire dans le domaine des décisions de sens et de valeur. Au lieu de saisir la liberté que cette lacune recèle, on exige dans ce domaine aussi l'objectivité de la science, d'où le succès des visions et conceptions du monde qui affectent la scientificité pour se rendre crédible, ce que Max Weber appelle les prophètes en chair en fait leur fonds de commerce. Ils réagissent à la perte du mystère dans un monde que la rationalité a privé de sa magie, a désenchanté en se livrant à une fausse rationalisation de l'ultime sortilège qu'on ait réussi à préserver, celui de la personne et de sa liberté. Ils se refusent à assumer les tensions entre la rationalité et la personne et tirent du vécu, comme par enchantement, une interprétation du monde aussi sûre que le tramway, au lieu de laisser le mystère où il subsiste encore dans l'âme de l'individu. Les prophètes en chair plongent le monde démystifié dans la pénombre d'une remystification délibérée. Et là, Max Weber sépare, plaide pour une distinction très très claire entre le prophète et entre l'homme de science. Et d'une certaine manière, Weber a fait sienne la distinction de Dilthey, qui avait établi entre les sciences de la nature et les sciences de l'esprit une différence. Aux premières, aux sciences de la nature, il applique le concept d'explication. Aux secondes, il réserve celui de compréhension. Les premières se posent la question du comment, qui explique les mécanismes qui président aux phénomènes naturels. Les secondes se confrontent à la question du pourquoi et cherchent un sens à la condition humaine dans son rapport au monde, à la société, à l'autre homme et aux interrogations métaphysiques qui l'assaillent. Mais la distinction dilthéienne ne résout pas le problème. Elle mérite néanmoins d'être amplement développée et prolongée vers d'autres horizons. Et on sait que Dilthey n'a fait que reprendre
reprendre la théorie, ou en tout cas se situe dans le sillage de Schleiermacher, lequel a été à l'origine de l'herméneutique moderne, et en tant que fondateur de cette science, Schleiermacher a rassemblé dans cette science à la fois la discipline de la philologie des textes classiques, ceux de l'Antiquité gréco-latine, l'exégèse des textes bibliques et l'exégèse des textes de jurisprudence, de droit. Et tout le programme herméneutique de Schleiermacher portait la double marque romantique et critique. Romantique, bien par son appel à une relation vivante avec le processus de création, et critique parce qu'il avait la volonté d'élaborer des règles universellement valables de la compréhension. Mais Dilthey ajoute quelque chose à cette distinction qu'on a résumée comme interprétation grammaticale et interprétation psychologique de Dilthey. Il ajoute la dimension historique. Et je passe au niveau de, justement, cette herméneutique historique de Dilthey a été comprise par Gadamer et par Ricoeur de cette manière-là. C'est que Gadamer dit que l'homme qui interprète et qui tente de comprendre les phénomènes des sciences humaines est toujours inséré dans une tradition et dans une histoire. Et cette tradition et cette histoire agissent comme structure d'anticipation de l'expérience humaine. Et l'être est interpellé, il y a donc là une équation personnelle qu'on ne peut pas écarter lorsqu'on traite de la question des sciences humaines. Voilà ce qui est en tout cas la compréhension, et on sait très bien que dans un discours, il y a le sens qu'on vise et la référence qui est en dehors du discours. Son sens, c'est l'objet idéal qui est visé et qui est immanent au discours. Sa référence, c'est la valeur de vérité, sa prétention à atteindre la réalité. Et que devient la référence lorsque le discours devient texte et la fonction désignative n'est plus possible? Eh bien, c'est sans doute ce qu'on appelle la littérature. Et si nous ne pouvons plus définir l'herméneutique par la recherche d'un autrui et de ses intentions psychologiques qui se dissimulent derrière le texte, que reste-t-il à interpréter? Demande Ricoeur. Et il répond: la sorte d'être au monde déployé devant le texte. Ce qui est interprété dans un texte, c'est une proposition de monde, d'un monde tel que je puisse l'habiter pour y projeter un de mes possibles les plus propres. C'est ce que Ricoeur appelle le monde du texte, le monde propre à ce texte unique, puisque justement, désormais, la signification verbale, c'est-à-dire textuelle, et la signification mentale, c'est-à-dire psychologique, ont des destins différents. Le texte s'ouvre à une infinie de lectures, de sorte que je peux le décontextualiser de façon à le recontextualiser dans une situation nouvelle, et ce que fait précisément l'acte de lire. Et Ricoeur dit quelle est la fonction de l'acte de lire? C'est se comprendre devant l'œuvre, se comprendre devant le texte. Et se comprendre, c'est recevoir du texte les conditions d'un soi autre que le moi qui vient à la lecture. Et Ricoeur insiste sur la compréhension de soi. Toutefois, si le texte déploie un projet de monde tel que je puisse y résider, ce monde ne m'est pas destiné exclusivement. D'autres y demeurent déjà ou aspirent également à l'habiter, ce qui implique que priorité doit être accordée non pas à la compréhension de soi, mais à l'attention portée à autrui et à la prise en charge de sa vulnérabilité. Il importe donc éminemment d'être attentif à l'injonction éthique
qui se love dans le texte, celle qui détourne du moi pour le vouer à autrui, tel que l'a enseigné Lévinas, en soulignant que l'interprétation des sages du Midrash et du Talmud visait toujours à dégager du texte le point de fuite éthique à expliciter. Si bien que, par le détour de la critique weberienne, en passant par l'herméneutique de Schleiermacher, puis épistémologique de Dilthey et de Gadamer et de Ricoeur, on parvient à l'herméneutique éthique, car il ne suffit pas que le rapport du monde prenne la place du rapport à la subjectivité du lecteur, ni non plus de poser que comprendre n'est pas se projeter dans le texte, mais s'exposer au texte, recevoir un soi plus vaste de l'appropriation des propositions de monde que l'interprétation déploie. Il faut oublier son soi, et c'est l'oubli de soi qui importe, et partant, l'exposition à l'autre qui est justement hors du texte. L'essentiel est là. Il s'agit d'un mode d'être, ou plus précisément d'autrement qu'être, qui en appelle à ma responsabilité pour autrui, et seulement par ricochet aux propositions de monde que l'interprétation déploie pour le rendre habitable par autrui et accueillir pour autrui. Je pense que c'est ce que les universités israéliennes doivent intégrer, et je pense que ce travail a déjà commencé justement parce qu'il a été mené par notre collègue et ami Ephraim Meir. Merci beaucoup. תודה רבה לפרופסור בנון, שהראה לנו כמה אנחנו רובנו חסרים מלהכיר את התרבות המדרשת. אני אקרא לפניו אברך, אב בחור. מאוד רוצה לדבר איתכם ביידיש. אך אני מפחד שתבינו אותי יותר מדי טוב אם אני אדבר ביידיש. אז זו גם שפה דחוקה בתוך התרבות הארץ-ישראלית בת זמננו. אני מאוד שמח להיות כאן ולשאת דברים קצרים ביום הזה לכבוד אבי ומורי פרופסור אפרים מאיר, שגם במחקריו וגם באורך חייו, כמו שאתם יודעים היטב, מתבטא רב שיח בין הוגים. רב שיח זה לא עניין של ריבוי, כן? זה עניין של שיח אמיתי, על מפגשים שלא בולעים, אלא מפגשים מפרים, על דיאלוג, כן? ועל המפגש שנוצר בחלל הפנוי בין האנשים, פנוי, כן, מכל דבר, כן, גם מאלוהות, כדי ליצור מפגש. אני רוצה להדגים את הדבר בקצרה, בשדה אחר לחלוטין, לא שדה פילוסופי, שזה שדה שאני לא מרבה לחרוש בו, אלא בשדה ההיסטורי. ואני רוצה לדבר על הרנסנס החסידי בפולין, בין שתי מלחמות עולם. אני רואה שאתם לא קופצים ונבהלים, זה סימן טוב, משום שלמעשה אף אחד לא חושב שיש שם רנסנס מלבדי. למעשה, אם פותחים וקוראים את הספרות הנכתבת על מזרח אירופה במחצית הראשונה של המאה ה-20, שרואים תיאורים של החסידות, אנחנו רואים תיאור של שקיעה, ניוון, חידלון. יש תיאור של חצרות חסידיות הנבלעות ברפש וטיט של הפוליטיקה המקומית. אנחנו רואים תיאורים של חסידות שכל עניינה היא הצדיק והאמונה העיקשת בו, למרות שהוא לא עושה דבר חוץ מלקחת כסף. התיאורים האלה זה לא תיאורים שאנחנו שומעים באופן פולמוסי מפי אנשים
אנטי-חסידיים, נוסח המאה ה-19. אלו דברים שנכתבים במפורש בידי גדול מחיי החסידות הספרותית במאה ה-20, מרדכי מרטין בובר, שמתאר בראש כל אחד ואחד מספריו כיצד החסידות ההיסטורית שוקעת, והוא ידלה את הפנינים מתוך ההשפטות. התיאור הזה של בובר נבלע לחלוטין בתוך ספרות המחקר על החסידות. אם תראו מחקרים על החסידות בין שתי מלחמות עולם, נוסח מנדל פייקש, אתם תראו שכל מה שיש בחסידות זה צדיקים שמנצלים את ההמונים ועסוקים בפוליטיקה ותככים. הטעם למבטים הללו ולתיאורי השקיעה הוא מצד אחד מבט רומנטי כלפי החסידות. המבט הרומנטי כלפי החסידות בולע את החסידות כתופעה חיה, מבדילה בין מוקדם למאוחר, אותנטי ולא אותנטי. זה מרטין בובר, אך גם ספרות המחקר. אלו מבטים בולעים של תופעה דתית חיה. בכל זאת, זה לא מצדיק כמובן לדבר על רנסנס דווקא, כמו שאני טוען. אבל בכל זאת, לדעתי מתרחש משהו בתקופה הזאת שלא זכה לתשומת הלב המספקת, ודווקא אם אנחנו מחפשים כיוון של רב שיח, כן, של מפגש, אנחנו נהיה מסוגלים לראות את הדבר הזה טוב יותר. הדבר בולט בשלושה אלמנטים, אפשר לתת הרבה יותר, אבל אני רק אתן 3 נקודות קצרות, ובשתי קבוצות. שתי קבוצות שהן בקושי יכולות להגדיר את עצמן, אבל אנחנו ננסה, כן, להגיד, יש שתי קבוצות. הקבוצה הראשונה, אלו אדמו"רים שהם לא האדמו"רים המרכזיים של החצרות המרכזיות הגדולות, לא גור, חב"ד, בלז, אלא אדמו"רים בחצרות קטנות יותר, בדרך כלל בשולי ערים גדולות, דוגמת ורשה. אולי הדוגמה המופלאה, הברורה, המוכרת לכולכם, זה אדמו"ר מפיאסצ'נה, כן? שגדל בתוך סביבה כזאת. או דוגמה עוד יותר מוכרת לכם, הרב יהודה לייב אשלג, כן? שגם הוא גדל בתוך הסביבה הזאת. זה קבוצה אחת. זה אשלג בתחילת דרכו מתנהג כחסיד לכל דבר ועניין, לא כמקובל. כן? הוא חסיד, כאדמו"ר. זאת אומרת, יש משהו בקבוצות, לא שוליות, אני לא רוצה להגיד שוליות, אלא בקבוצות של אנשים בין עולמות, משום שהם מצליחים לחבר בין עולמות שונים. אפשר לתת עוד דוגמאות רבות, אם קצת נוברים בנבחי ההיסטוריה. דבר פשוט. כן? זה מלאכתו של כל פילולוג והיסטוריון. זו קבוצה אחת. הקבוצה השנייה, שהיא לא פחות מעניינת, והיא הרבה יותר מורכבת, ואני רואה אותה כחלק מרנסנס חסידי דווקא, אלו אנשים שיצאו מחצרות חסידיות, אבל זה לא המרה. הם יוצאים אולי מאיזשהו מרקם חברתי, סוציולוגי, אבל הם לוקחים את החסידות יחד איתם לעולם חדש, ויוצרים מפגש. אולי הדוגמה שתאהבו לשמוע עליה היא אברהם יהושע השל, שצומח באותן חצרות חסידיות שגם אשלג מסתובב בהן. יש עוד דוגמאות רבות,
חיים בונין, פישל שניאורסון, אבל הדוגמה שאותי מרגשת יותר מכל היא הלל צייטלין, לא אקדיש קצת דברים בהמשך. אז אלו שתי הקבוצות שאני רוצה למקם. שם אני רואה את הרנסנס. שתי הקבוצות הללו יוצרות בעל כורחן חלל פנוי בה נוצר הרנסנס החסידי הגדול. הוא בא לידי ביטוי בהמון אלמנטים, אבל כמו שהזכרתי, אני רוצה להזכיר רק 3 מהם. הראשון, דרכי כתיבה, ספרות. איך כותבים את התורה, או איך כותבים רעיונות. יש כאן מהפך מוחלט. תפתחו ספרים חסידיים שמודפסים בוורשה, מבחינת איך שהם נראים, לאו דווקא התוכן, איך שהם מציגים אותם. הם דומים להפליא לספרות פילוסופית או ספרות יפה שנכתבת בזמן. זאת אומרת, האנשים האלה מתחילים לעצב את החסידות בצורה מודרנית. האם זה לא משפיע על תוכן ועל נוסח? ודאי שכן. אז זה דבר אחד. הדבר השני הוא המגע עם פילוסופיה. המגע הזה לא מתרחש רק באלה שחצו עולמות ולכאורה המירו את דתם, אלא הוא מתרחש לאנשים שהם בתוך החצרות החסידיות. יש רב שגדל בפולין, אחר כך עובר ללונדון, יוסף שובוצ'ניק, לא כל כך מוכר, אבל יש לו ספר שלם, הוא חסיד לכל דבר ועניין, שעל ימין ועל שמאל מככב שמה שפינוזה. הוא חסיד. שפינוזה, ניטשה, פרויד. זו ספרות שנקראת בידי חסידים. בידי חסידים. יש על כך לא מעט עדויות אם מחפשים אותם. כמובן שהם לא קוראים גרמנית. בעברית לא הכל מתורגם. הם קוראים את זה ביידיש. הספרות הזאת קיימת ביידיש בתקופה הזאת. אז יש לנו ספרות, יש לנו פילוסופיה. אבל זה לא רק זה, אלא יש עוד אלמנט לא פחות מרכזי. הוא הניסיון לחבר מחשבה חסידית לפוליטיקה. לא פוליטיקה כמו מנדל פייקאז', סכסוכים בתוך הקהילה על מינוי שוחט, אלא מתחילים לעצב מחשבה חסידית יחד עם לאומיות יהודית, לאו דווקא ציונות, אלא יכול להיות סוציאליזם או קומוניזם, כמו הרב אשלג, חסיד בוורשה, צועד בתהלוכות קומוניסטיות. זאת אומרת, אתם רואים, אני חושב שהתקופה הזאת היא תקופה עשירה מאוד, שהנקודות מבט המאוד רומנטיות או המאוד ביקורתיות העלימו את הייחוד שלה. אז כדי שתאמינו שאני לא סתם ממציא פה משהו, אני אתן דוגמה אחת. והדוגמה היא קלה, אומנם, היא לא של חסיד לחלוטין שנשאר בתוך החצר, אלא הדוגמה היא דמותו של הלל צייטלין. ורק אפיזודה אחת מחייו אני רוצה להעיר, אפיזודה שבעיניי היא חשובה מאוד. הלל צייטלין עבר גלגולים רבים, הוא נולד למשפחה חב"דית, הוא יוצא מתוך העולם הסגור של חב"ד ונכנס לעולם האינטלקטואלי בוורשה, הוא הופך להיות סופר, עיתונאי. הוא כותב את החיבור העברית, המונוגרפיה העברית הראשונה על פרידריך ניטשה. הוא כותב את המונוגרפיה העברית הראשונה על שפינוזה. והוא כותב מסות נפלאות על הוגים רוסיים. אחד הדמויות שהשפיעו עליו מאוד הוא לב שסטוב. צייטלין מתרגם אותם
לציבור היהודי בכתיבה ענפה ביותר בעברית וביידיש. לצד זה הוא הרבה והמשיך לעסוק בחסידות. הוא ראה את עצמו כחלק מהחסידות ממש, ובאחרית ימיו, או בשנות ה-30, הוא גם הוגה תוכנית בדבר חידושה של החסידות ברוח הבעל שם טוב, ברוח משיחית, מעניינת מאוד. אלו חיים מסועפיים, מאוד מורכבים, מאוד מעניינים. אין לנו זמן להיכנס לזה. אבל דוגמה אחת אני רוצה לתת לחיבור אחד שקצת, גם כל מי שכתב עליו, קצת הסיח את דעתו ממנו. מפגש אחד, והחיבור הזה נקרא בחביון הנשמה. היה זה חיבור לא קצר, לא ארוך, 70 עמודים, שנתפס בקובץ בשם נתיבות, בימה חופשית לענייני החיים והספרות, זה הכותר, שנתפס בוורשה ב-1913. המאמר בחביון הנשמה היה למעשה ניסיון להמשיך ולהשלים, או לתקן, את ספרו הידוע של ויליאם ג'יימס, החוויה הדתית לסוגיה, משנת 1902. כמובן, המונח חוויה מאוחר, כן? צייטלין לא משתמש בו. הוא קורא את הספר לא בתרגום עברית 30 שנה אחרי מותו, אלא בתרגום רוסי. אבל הוא לא רק קורא את הספר בתרגום רוסי, הוא גם תופס את הספר כמו שתפסו אותו הוגים רוסיים בני הזמן. בייחוד הוגים דתיים רוסיים בני הזמן. זאת אומרת, הוא קורא את ויליאם ג'יימס באותו אופן שהוא קרא את ניטשה. הוא לא קרא את ניטשה כהורג האל, אלא כזה שהורג את האלילים המטורפים ואלוהות לא רלוונטית כדי ליצור את האלוהות החדשה האמיתית. יש קריאה דתית בניטשה, קריאה דתית בשפינוזה, קריאה דתית בדוסטויבסקי, וכמובן גם בתוך ויליאם ג'יימס. שמגיע הספר, וזה ספר, המאמר הזה של צייטלין הוא ארוך ויפה, אני רק רוצה לקרוא משפט אחד קצר מהפתיחה, כדי לא כי זה חשוב, אלא כי אני רוצה שתטעמו את לשון הזהב, או את הלשון הפיוטית קצת של הלל צייטלין. אז אני מצטט את הפתיחה למאמר. אחרי כל ריבו רבבות הספרים שנכתבו על הדת, עדיין המדע על דבר הדת מונח בחיתוליו. פה ושם נפקעים עפעפי שחר, פה ושם נגלים קווי אורה, ואולם עוד הערפל רב וגדול מאוד. מי יחדור מבעד לערפל? מי יגלה את המסך העולמי? כך הוא ממשיך וממשיך ברוח מאוד פיוטית, עד שהוא מגיע לאמירות שהעולם המחולן לא יכול לראות את הדת כמו שצריך לראות את הדת, שהלאומיות מפקיעה מהדת את מהותה, בזה שהיא מנצלת אותה, והוא גם אומר שחוקר הדת צריך להיות בעל לא חוויה דתית, אלא הוא צריך להיות עם ניסיון דתי. כן? זה הלשון שלו, ניסיון דתי. כן? זאת אומרת, קצת כמו רודולף אוטו על הקדושה, כן? צריך להכיר את זה, כן? לחוש את זה. אז מה הוא אומר על ויליאם ג'יימס? וכאן הדברים מעניינים למדי. אני מצטט מתוך המסה של הלל צייטלין. רק ניסיון אחד הגון נעשה במקצוע זה, הרי הוא הספר הנפלא של ג'יימס, ריבוי גוונים של הניסיון הדתי. תראו איזה כותר יפה, כן? לא החוויה הדתית לסוגיה עם הקונוטציה הגורדונית, כן? הארצית משהו, כן? שהיא מנוגדת לחלוטין, המונח חוויה הגורדוני, למהות ספרו של ג'יימס.
אלא הכותר היפה, המאוד נחמד, ריבוי גוונים של הניסיון הדתי. ג'יימס, כותב צייטלין, זהו כמעט האדם היחידי אשר מצא את המפתח המדעי לשערי הדת הננעלים. הוא גילה לנו הרבה מאוד. ועם זאת, וכאן מתחיל צייטלין בשני עמודים לשטוח את טענותיו כלפי ג'יימס, שעיקרן, כל הדוגמאות שהוא מביא מהספר קשורות לעולם אוריינטלי או נוצרי, והיהדות נמצאת מקופחת. הוא רואה בספר אלילים רבים, אמונות רבות, אבל האחד אותו הוא מחפש נעדר בספר. ואז צייטלין, במעין הלם מקריאת הספר, כותב את חיבורו שהוא ריבוי הגוונים של הניסיון הדתי היהודי. זה הספר שעומד לפנינו מ-1913, שלדעתי זהו אחד הספרים החשובים שלא הוא שם עליו לב, חוץ ממישהו אחד שעוד מעט אני אגיד, ששם לב היטב לחידוש שבספר. מה הוא כולל? יש כאן ניסיון של קטגוריות, הוא לא מדבר על מיסטיקה, אלא מדבר על מסתורין, לא על חוויה אלא ניסיון, אבל הקטגוריות הן ברורות של התעלות דתית, והקטגוריות ככה: ההפלאה שבלב, ההשתוממות, הפחד האלוהי, יראה, ההתגלות, הגעגועים, זה מה שהוא הספיק לכתוב, והיה צריך להיות המשך, שכמו הרבה דברים של צייטלין הוא לא הספיק, כן? שההמשך זה קולות, זאת אומרת מגיד או בת קול, רוח הקודש, ובסוף נבואה. זה הספר שהוא יוצר. עכשיו, קטגוריות, הדוגמאות שהוא נותן תחת הקטגוריות, כולן שאובות מתוך ספרות הסוד היהודית, בעיקר מספרות חסידית. זהו ג'יימס היהודי. עכשיו, אם הקטגוריות האלה נשמעות לכן או מצלצלות לכן קצת מוכרות, זה משום שאדם אחד שם לב לחידוש הזה. והוא אברהם יהושע אשל, שבלה באחד מספריו את אותן קטגוריות ממש, בלי להגיד שמקורן בצייטלין. כן, אז ראוי לשים לב לדבר הזה. אבל לא בגלל זה זה לא מה שרציתי לומר לכם. כן? לא מעניין הספר הנתפס, ולא החלק השני שהוא לא הספיק לכתוב, אלא מעניין שהוא ראה את הספר כטרילוגיה. זאת אומרת, היה חלק שלישי, שאותו הוא כתב באופן חלקי, והדבר הזה הוא לא פחות ולא יותר מאשר יומן מיסטי. זאת אומרת, הוא אומר, קודם כל אני עושה מההלם של ג'יימס קטגוריות, ועכשיו אני אראה איך הניסיון הדתי בא לידי ביטוי אצל אדם חי. אני, זאת אומרת צייטלין. כן? צייטלין כותב יומן מיסטי מרתק, שנקרא ספר החזיונות, כן? שם לא סתמי, ונתפס באופן חלקי מאוד, מצונזר מאוד, בשם על גבול שני עולמות, כמאמר ב-1919, אבל זה מאוד חלקי ולא כולל בעצם את מהות הספר שהוא רצה להדפיס. מה שמדהים הוא שאת הספר הזה הוא סיים לכתוב לא ב-1913, אלא בשנת 1939. הוא הקיף 450 עמודים, שכולל לדעתו פגישה, לא רק עם אלוהות, אלא גם עם אנשים, יוצאי דופן, משיחים, שטענו למשיחיות, טענו לנבואה בתוך הזמן, פגישות עם מקובלים, עם פילוסופים, יהודים ולא יהודים. הוא מתאר את התוכן של הספר. כמו שאתם מבינים, הוא עבד. הטרגדיה הגדולה היא שצייטלין מנסה לאורך שנת 39 להדפיס את הספר בארץ ישראל בשתי הוצאות חדשות, לפחות חדשות בירושלים, מוסד ביאליק ושוקן. הוא כותב להם מכתבים ארוכים שמתארים את תוכן הספר, ומסרבים פעם אחר פעם. לשי עגנון הוא כותב, יש בספרי
התגלויות שכינתיות שונות. ספרי יותר מלבב מהווידויים של אוגוסטינוס. כן? והוא בבחינת זוהר תניאנה. כן? זאת אומרת, אתם מבינים, זה לא רק תודעה עצמית גדולה, אלא זה מעיד גם משהו על איך הספר כתוב. כן? זה לא רק הוא חושב שהוא גדול. כן? בסדר, אני מודה, יש לו קצת נטייה להגזמה. כן? אבל הספר עצמו, כן? הוא מעוצב לפי הדגמים הללו שהוא מציין. הוא כותב מכתב מרגש לשלמה זלמן שוקן, שמצאתי רק לפני שבוע בארכיון, אז תרשו לי לשתף אתכם. המכתב הזה כולל קללות רבות על כך שהספר לא מאושר לדפוס, אבל מה שמעניין הוא שהוא אומר, בשעה שאתם מוציאים הון עתק על הדפסת כתב יד של שבתאי שאיש לא שמע את שמו, רב מרדכי אשכנזי, אתם מתעלמים ממקובל חי? זה לא עזר לו. הספר נטמן בקרקע ביתו של צייטלין בוורשה ונעלם אחר שנות השואה. הדוגמה הזאת היא של המפגש עם ג'יימס, ואחר כך החיבור של זה למסורת החסידית שאלו חייו הרוחניים של צייטלין. המפגש הזה הוא מפגש אחד מיני רבים אותם חווים הוגים במזרח אירופה באותן שנים. ההוגים הללו לא זכו לתיאור לא רק בגלל מגמות גרמנוצנטריות במחקר, אלא בגלל המבט הבולע והרומנטי כלפי החסידות. אנו כהיסטוריונים יכולים אולי, כן, לנסות להשתחרר מהמבט, אבל זה לא רק שחרור מהמבט. כמו שלמדנו מאבי ומורי פרופסור אפרים מאיר, העבר ניתן לשינוי. כן? הוא משתנה כל הזמן. כן? העבר. כן? הכתיבה ההיסטורית היא, אם כן, לא כתיבה שמשחזרת, אלא היא כתיבה יוצרת. היא כתיבה אוטופית. או במילים אחרות, היא עשויה להיות כתיבה גואלת, היסטוריה של שיח, היינו של משיח. תודה רבה. על ההנאה שגרמת לנו.